ביקורת טיפה יותר מרוככת של הילד נחמיאס ורבין, ואומרת להן מה? אני אומרת שאנחנו החלטנו השנה לעשות את סרט שהיא בסימן של גשר בין מחנות בישראל שכיום לא מצליחים להסכים כמעט על שום דבר. תראה, גם הביקורת של שלי היא נמצאת בתוך קונטקסט. אנחנו כל כך רגילים כבר אוטומטית לתקוף ולהניח את הגרוע ביותר על הצד השני וכולי. אז אני מבינה, אני רואה את פעילי מפלגת העבודה, הם מתבטאים והם מאוד כועסים. אני מרגישה שהם מאוד מאוד מחוברים, כנראה יותר מכל ציבור אחר בישראל, לסיפור של הרצח ולסיפור של זכר רבין. ואנחנו מכילים, ואנחנו רגישים, ואנחנו מבינים. ויחד עם זאת, לא יכול להיות שהאירוע הכל כך טראומטי הזה, כל כך מכונן, במובן הכי שלילי של המילה, בתולדות המדינה שלנו, יהיה נחלתו של השמאל או נחלת אנשי מפלגת העבודה. חייבים להרחיב את השורות. אבל זה לא מה שהן חושבות. אני חושב לפחות שלי חימוביץ' הביקורת מאוד ברורה. הן רוצות לשייך את זה למחנה ולהדיר את רגליהם של כל מי שחושבים כמוהם כנראה מהדבר הזה. אני לא חושבת שזה מה ששלי אמרה, ואני לא חושבת שזה מה שהילד אמרה, אבל אני בהחלט חושבת שיש סגנון מסוים שבו אפשר למכות ושאשר ידיר חצי מהעם מהכיכר, ויש את הסגנון שאנחנו לקחנו על עצמנו, שכמו שאמרתי, אמור להוות גשר. אנחנו רוצים, הרי זה לא חוכמה לבוא ולהגיד, אנחנו קוראים לכל הציבור להגיע לכיכר, אבל להשתמש עם מסרים שכל הימין הישראלי מרגיש שהוא עדיין מואשם על ידי השמאל ברצח רבין. אז אנחנו בדרכנו חושבים שרוב הציבור בישראל הוא ציבור מתון, גם בימין וגם בשמאל. בסוף אנחנו שומעים הרי את הקולות בפייסבוק, ברשתות, בטלוויזיה, קולות כל כך קיצוניים, אבל בסוף רוב הציבור הוא מבקש את הדבק, הוא מבקש את הערכים המשותפים, הוא מבקש לבוא לכיכר ולהגיד שרצח רבין זה נקודת שפל שאנחנו אסור של עולם נחזור אליה, אבל אם אנחנו לא מאפשרים במסרים שלנו, בצבעים שלנו, לימין לבוא ולהיות חלק מהדבר הזה, אז מה הפלא ששנה אחר שנה והופכת להיות הסרט יותר מחנאית שנחשבת כהסרט שמאל. לכן אני רוצה לומר, קודם כל, אני מבינה את הביקורת, אני מבינה את הקושי, אני מבינה את הכאב, גם של אנשי מפלגת העבודה ושל השמאל. למה להבין את הכאב? אולי זו בחיינות שאין לה מקום. אבל גם צריך לזכור, נרצח פה ראש ממשלה, ונרצח פה ראש ממשלה באמת רצח פוליטי, וזה מחנה שלא הצליח עד הסוף להתאושש עד היום מהדבר הזה, ולא בכדי. זה באמת טראומה מאוד מאוד כואבת, וגם צריך לומר, רבין הוביל לדרך השלום. בסדר, אבל המבקרים זה אותם אלה שמאשימים את כל הימין ברצח בדרך כלל, את יודעת. ולכן אנחנו מבקשים להעביר היום באמצעות הסרט הזאת, דרכנו ומפקדים למען ביטחון ישראל, מסר אחר, מרגיע, כזה שאומר, הסרט הזאת שייכת לכולנו, אנחנו עם אחד, לרוב הציבור יש פה ערכים משותפים, והוא צריך להוקיע, תראה, אני אומרת לך, כתבתי את זה הבוקר בפייסבוק שלי, כל ילד במדינת ישראל, בין אם הוא גר באופרה או בתל אביב או בנצרת או בבני ברק, צריך ללמוד על הרצח, צריך להבין שבמדינת ישראל דבר כזה לעולם לא יכול לחזור, וכולנו צריכים להתחנך על רגישות מאוד חדה להסתה, וזה לא יכול, זה לא יקרה אם יש מחנה שלם שמרגיש שהוא מותקף על הרצח הזה, ולכן הוא מדחיק את זה והוא לא מתעסק עם זה, ואני חושבת שזו טעות. טוב. אני חושבת שאנחנו צריכים לדאוג לחבק את כל הרוב המתון, כל מי שמרגיש שרצח רבין היה רגע, בין אם הוא הסכים עם רבין או לא, עם מורשתו או לא. מסתפק בדברים צריך האלה. צריך להשמיע קול חזק בכיכר. פולי בורנשטיין, מנכ"לית דרכנו, תודה רבה, יום טוב. תודה לך. אבי יצקוביץ, עורך בתיה זקדון, המפיקה, טכנאי השידור, עמיתי לוטפי, נהיה כאן באותו הרכב, מיד אחרי חדשות השעה 9.